היום א' תמוז, ראש חודש תמוז, לחיים טובים ולשלום בעזרת השם. אוי, מה אומר הפרי צדיק על ראש חודש תמוז גם? וואי, כל דבר. אז ככה, תראו, ככה. לא יודע למה לא הבאתי את הדברים, אני בכוונה לא מביא אותם. כדי שלא יחשוב, כי יש הטעיה שמי שמחלק גימטריות זה קבצנים בתחנה מרכזית, זה עניים כאלה, אתה יודע, איזה מישהו אחד כזה הגיע, עיוור, ואימא של... באמת. והוא כאילו אומר, תשמע, והמשיח פה, ותביא... וזה נכון! זה הבעיה. לומדי התורה הכבדים, לפעמים לא שמים לב לזה. הכבדים... אבל טוב, שים את זה בגלל זה, אני צריך לחשוב לי סוגיה. וזה הכוונה שהמשיח יבוא ואתה לא תשים לב. יכול להיות. יש מצב... לומדי התורה הכי כבדים. אבל היום כבר לא, גם הם קצת נשברו. נשברו. כי יש... גימטריות יותר, יותר ויותר שופעות, כאילו בא אליך. אז הגר"א אמר בכל התור, לעתיד לבוא, יזלזלו בגימטריות. שנאמר, חוכמת סופרים תשרח. סופרים זה לא אנשים שכותבים ספר תורה. סופרים זה המחשבים שלפני 30 שנה, שאמרו לך, בתנ"ך יש 304 אלף אותיות, 804, והאמצע. זה סופרים, הם ספרו הכל בעולם. מה שעושה המחשב היום, עשו גדולי ישראל, לפני 70 שנה, 100 שנה בגמרא, ו' דגחון, אמצע, מה יש לך? מה אתה סופר? אני כל היום אני סופר. ובאמת בתנ"ך, בקונקורדנציה, כתוב ש- 3,000, יש 304 אלף אותיות בתנ"ך, 804. ובקונקורדנציה היה כתוב 805, והם כתבו בערך, כי אם לא היה... עוד תורה. את כל התנ"ך. ושואלים, שואל הפני יהושע, למה אומרים, יש 60 ריבו אותיות בתורה? 60 ריבו זה 600 אלף אותיות בתורה, והרי זה לא נכון. זה על התורה, סליחה. על התורה! למה אמרתי על התנ"ך? אתה קשור לתנ"ך. כן, התנ"ך זה עוד סיפור. יש 60 ריבו אותיות לתורה, והרי זה חצי. אומר הפני יהושע, לא הבנת. כל אות יש לה את הלבן של הידה. כל אות והלבן של הידה. אות והלבן של הידה, זה בסך הכל, באמת יש 600... לפי דברינו 608 אלף... והלבן זה תורת הנסתר. כן, זה העיקר! זה העיקר! זה כאילו, כמו הלבן שבעין. רגע, אז מה יש מסביב? אנחנו כל החקירות מסביב. אז יש 60 ריבו אותיות לתורה, אז הפני יהושע אומר את זה, הרב רפי, שהוא עשה את הכנסת ספר תורה, הוא הביא את זה, אז אמרתי לו, מאיפה לקחת את זה? הפני יהושע. כן, שזה 304 אלף אותיות לתורה, עוד פעם, 304, 1804. אתה רואה בתוכנות של הגדולים היום, שזה כתוב end באנגלית, הכל באנגלית כבר. 304. אז רבי שלמה זלמן מלאדי, שואה, אני אומר לך, אני לא ידעתי מה זה בא לתניה. אני סתם, אני רואה את הספר מרוב שרואים אותו זרוק. סתם, טוב, מה שזרוק הרבה כנראה הוא לא רוצה, בוא נסתכל. אתה יודע, אתה יודע, יש לך. הוא בא לתניה, אז הוא אומר, הוא קרא בתורה שלוש פעמים, והוא קרא ואת האלף. סיפור אמיתי, הרב יורם אברג'ל מביא אותו ביוטיוב ואני קורא אותו עכשיו בספרים שמחלקים כל מיני אנשים. האלף בסגול. האלף 705. כן, כי פרשת פקודות, אני רוצה להביא לגאולה. אם יש פרשה שהייתי כאילו משתעמם בה, זה פקודות, מספרים, אלף פקודות המשכן, שבע... אז מה, גמרנו מספרים. אומר, לא אדוני, עכשיו שב, פקודות זה הגאולה, הפקודה. פקודות זה הגאולה. הכל יפקוד. כן, אתה לא קולט. ככה אומרים גדולים, אני לא אומר כלום ממני. אז הם אומרים, אז אמר לו החזן, למה אתה קורא האלף? האלף. תיקן, עוד פעם הוא חזר, ואת האלף. פעם שלישית, ופעם רביעית הוא אמר, אני חייב להגיד את זה, כי אני רואה פה שסוד גדול יהיה בשנה הזאת. רבי שנה זה אמר מילה. שסוד גדול יהיה בשנה הזאת, סוד של גאולה. הוא אומר האלף, הוא יודע שקוראים האלף. עכשיו הוא אומר, עוד פעם, אני תמיד מקדים לאנשים, גם שהילדים שלי שומעים אותי אומר את זה ורואה את זה, ואני אומר להם, אם לא תראו שיהיה משהו, אל תיבהלו, האמונה, הכל קיים. זה קיים אבל מתחת לאדמה, אנחנו צריכים להוציא אותו. כל הקיצים צדקו. ואז החפץ חיים גם אמר את זה, הוא אמר, אם כשישראל יבואו, אני רואה מלחמה גדולה, שתיגמר בתשה. תשה זה 1945, שנגמרה מלחמת העולם השנייה עם השואה. 1945, ואחריה ישמרו ישראל 70 שמיטות, תוסיף תשעה, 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 תוסיף רק עין. זה 70 שנה, לא 70 שנה, 70 שמיטות,
לא, לא 70 שמיטות. 10, איך זה 7 כפול 10? 10 שמיטות, מחילה. 10 שמיטות, 70. וליבי, הוא אומר, ורציתי להגיד לכם, זה הביאו את זה כמה אנשים. עכשיו, באותו שבוע, אני לא יודע למה, נראה לי שמה שאדם רוצה לראות מראים לו. באותו שבוע אני עסקתי בזה לבד, ואחר כך, בדיוק, ההוא הקבצן הזה אמר לי, זה נתתי לו כסף, אז הוא אומר לי, אני רואה שאתה מתעניין, נפתח עוד דיסק וזה. סתם, כי הסתכלתי. אתה רואה את התגובות של האנשים, לפעמים אנשים כאילו, בגלל שזה קבצן, אז לא מתייחסים אליו. והם לא מבינים שהוא דווקא מביא דברים שהגדולי הכבדים לא מביאים. גדולי הדור הכבדים יכול להיות שלא שמים לב לזה. ודווקא הקבצן הזה שם לב. אני לא יודע, יש משהו בו. לא דווקא קבצן, או אנשים, כל מיני. מוזרים, או לא, לא סטנדרטים, שיש להם מלא צבא. אז הסתכלתי, אמרתי, בוא נסתכל, מה? ואתה רואה, יש תורה שלמה עכשיו שם. אז אמרתי, התחלתי מזה שאובמה בעצמו כבר מדבר על זה. יש עוד יוטיוב על זה. אובמה בעצמו אומר, אני שומע שמדברים עליי בישראל, שאני המלך התנכי, שיעשה את המלחמה התנכית האחרונה, זה מאוד מעניין, ומראים שאני דומה לפאו, והוא מתחיל כאילו זה נכנס בתוכו. עכשיו, דיברנו פה לפני שבועות, אני... למה אני פונה לזה? כי יש דלת וו דלת ויש גימל וו גימל. דלת וו דלת זה משיח בן דוד, וגימל וו גימל זה גוג. זה שני דברים, שני מהויות שלא עמדתי עליהם לגמרי. שהם מתנגשים, הם הולכו להתנגש. עכשיו אני אומר, אם נעורר ונתעורר, אז יכול שאתה תראה את העסק בשדה קוצים, קם לתחייה ודברים. אבל אני לא נבהל אם אני לא אראה כלום. כמו שבית השס, הייתי יותר קטן, והיה איזה רב שאמר, יהיה רבותיי, תתכוננו, ולא זכרו לי משהו, אבל יש דברים שהיו ואנחנו לא יודעים. זה השנה הזאת או השנה הבאה? מה? מדובר על השנה הזאת. מדובר על השנה הזאת ושנה הבאה. 5776 נמצאת יותר מדי בצורה מוגזמת, בגימטריות לסוגיהם. גימטריות קטנות, גימטריות במילוי, גימטריות של מרובעות, גימטריות משולשות. למשל, גימטריה משולשת הכוונה, שאם אומרים משיח, אז אתה סופר הכל מאלף. א' ועוד ב' ועוד ג' ועוד ד' ועוד ז' ועוד ל' ועוד מ'. שיח, שין, א' ועוד ב' ועוד ג' ועוד... כי הכל מתחיל מאלופו של העולם, מהקדוש ברוך הוא. עכשיו, אני... כשאתה רואה את זה במישהו שמביא לך מצגת היום, אתה אומר, טוב, מעניין איך הוא לקח את זה, טוב, אין לי זמן. אבל כשאתה רואה שהרבי משה קורדוברו אומר את זה בפרדס רימונים, רבותיי, יש גימטריה כזאת, מה הוא אומר עוד שם? וואי וואי, דברים. אז פתאום אתה מבין שהגדולים האלה ידעו, ואנחנו היום קטנים, יש לנו פי אלף יותר נתונים ממה שיש להגיע. להגיע שזה 60 או יותר, זה 200 גימטריות בכל התור. מה הוא כתב? לנו יש 2 מיליון. מה הוא כתב אז? אבל הגרא, הוא היה מחשב, הוא עשה משיח אחד, טה-טה-טה-טה-טה, עשה מטריצות, מטריצות כל הזה. מביאים כיתה תנ"ך, ואומרים לך דילוגים. התחילו בזה מזמן. זאת הכוונה, עכשיו הגרא אומר כך, חוכמת סופרים תשרח, לעתיד לבוא, יזלזלו בימי המשיח. אומר המשנה מסוטה, סופרים, כל היום סופרים. אומרים, כנראה הם מסכנים, קשה להם ללמוד גמרא. אז הם עושים, לא, יש כאלה אנשים שהם חלשים, אבל לא מבינים שיש עוד מקצועות בתורה, שאנשים מבינים דברים נפלאים שם, פנימיות נפלאה, ולא, ודווקא הגמרא לפעמים זה איזה לבוש. ואז הוא אומר, ולכן נאמר, ויקבור אותו בגיא. הגיא אומר, הזוהר אומר, הגיא זה הגימטריות, קברו אותו. אבל באיזשהו שלב, אומר, הגיא מבין, הכל גיא ינסה. הגימטריות לאט לאט יעלו, ופתאום יש מגיע, וואי, זה מי, הדור שלי אמר ככה. ואיפה זה רץ? זה רץ בפייסבוק, כן. זה הקדוש ברוך הוא שם את המציאות הזאת שנקראת פייסבוק היום. ואנשים חילוניים, אני מדבר עם חילוניים. אומרים לי, כן, בטח, זה ידוע הגימטריה הזאת. מה, מישהי הולכת ככה, לא, סתם, ביום, גימטריה, אמרת, זה ידוע הגימטריה? אומרת, מה לך ולגימטריה? היא אומרת, לא, זה ידוע כבר. אתה רואה שהעם ישראל לומד תורה באיזושהי דרך, לא בבית מדרש, אבל הוא חי עם דברים אחרים. אז אמרו, כל גיא ינסה, החולה וגבעה ישפל. גיא ינסה, הגימטריות יעלו, יעלו דרגה, ולפעמים אולי הדברים אחרים יראו. ואז מתחילים להיות כל מיני, הרבה גימטריות ידועות,
של... עכשיו בדוד, בדוד יש משהו מיוחד, יש גם להתראות עם נקודות. עזור אומר את זה, אנחנו לא גדלנו על זה. גם אני בעצמי, אמרתי להם פה, אני כאילו מכה על חד, שלפני 10 שנים גם אני הייתי קצת אומר, אה, גימטריות זה מי שאין לו כוח ללמוד. אז זה לא, צריך להיזהר, לא להגיד ככה. זה פן בתורה שמראה לך דברים. אז הוא אומר שם דוד, דוד זה 20, זה 14, נכון? דוד זה 14, ד' ו' 10 ועוד ד' 14, נכון? אז ד' ו' אז 14. אבל יש, אז הוא אומר שיש גם גימטריה עם ניקוד. מה זה דגש, דגש שבד' זה 10 נקודות. זה גם, אבל בטוח זה מקצוע שלם. עכשיו אתה מבין למה הסבים שלנו היו מתווכחים בקריאת התורה. ככה קוראים, מה אכפת לך? היום קם דור שעושה הרבה טעויות גדולות בקריאת התורה ואנשים המהירים, לא? ולסבא אז אומר, מה היו קמים על זה, לא ככה אומרים. והיום, למה? כי העבירו להם בדם שאם זה לא ככה, זה ספר תורה משתנה. אם הוו הולכת אחד, אם זה 305, מספר אחד הולך, אז הגימטריה משתנה. אז כבר אין כקפיצות ואין כלום. והכל נפל. אז הם חיו את זה, אני לא יודע איך הם חיו. הדור שלישי מה מפה. אני גם הפסקתי להעיר את הרבה אנשים שלו. אז אומר, ד' זה, של דוד זה 10 נקודות. זה 10, ויש חיריק, ועוד 10, 20, אז זה כבר 34, ועוד 16. מה זה 16? קמץ. קמץ זה נקודה וקו. זה לא קו. הרבה אנשים חושבים שזה ככה. מי שלומד את המקורות, הוא אומר, לא, קמץ, זה היה צריך להיות חולם עם פתח. התערובת של חולם ופתח, ואז זה 16, ו' זה 6, ועיגול עוד פעם 10, ואז 36 מגיעים ל-50. יצא לי בשבועות, אתה יודע, לחשוב על זה עם עצמי, דוד, זה 50. אה, זה היה 50. זה המהות שלו, איזה יופי. ויש דיון שלם, אז מה זה דוד שאין עיון? לבד התחלתי בזה, וכשזה בא לי, ומבין, אני בא לי הדברים האלה, נפלתי, אמרתי יופי יופי, זה עשיתי לבד, בוא נמשיך. ואתה רואה שיש אנשים שהם כאילו מוסתרים, הם אומרים כאילו, לא, בשבילם זה כאילו... אז צריך, אני אומר, צריך להיפתח לזה, להיפתח לפרדס, כל הפרדס. פשעת, רמש, דרז, סוד. הסוד הולך ביחד עם הרמז. צריך להתבונן בזה. נראה לי שאחד הסיבות שזה ירד ומורד... גורם מורד מרשים, סתם, גורם מורד מרשים. או, הציונות, עשיתי את זה עם מישהו, וואי, הציונות גימטריה משיח בן יוסף, פשוט, ככה היה הציונות? פשוט, 566, הציונות, העצמאות, 613. אז אמרתי, רגע, בוא נרשום, רשמתי את הדברים, והתבוננתי בהם, ועם כל האותיות, ועם כל האותיות, מעניין, ועם כל האותיות, זה כתר. למדתי עם איזה חרדי אחר, אז אמרתי, לא, יכול להיות שבימים עצמו צריך להגיד מוסף, ככה הוא אמר לי בסוף. בסוף הלימוד אמר, יכול להיות שצריך להגיד, הימים האלה העירו, פתאום השקעתי כאילו בימים עצמו, אז יום עצמו תחזיר, אם אתה רוצה לראות את האור שלי, אתה מתאמץ, אז פתאום היה לי אור בימים עצמו שיש לי בחג, כמו ליל הסדר. כאילו, אתה מבין מה קורה? אז פתאום אתה מבין שתמון פה דברים, ואתה צריך כאילו, רגע, רק תתאמץ קצת. לא יודע, רואים את זה משנה לשם, אני אומר לכם. וצריך להפיץ את זה בקרב לומדי התורה גם, שידעו שהנושא של הגימטריות הם נושאים יפים, הם חשובים, הם מהות, ויש חוקים, יש בהם חוקים, יש בהם חוקים, חוקי למדנות. אז זה הרבה משה קורא דוברו, אז אמרו, זה כבר יצא, ברגע שסיפור לך זה מהים הדבר, שבשטח מדברים על זה ואנשים מעבירים כל מיני דברים, סימן שזה באמת עולה. למשל פעם, אני מדי התעוררתי, לפני 5 שנים מישהו אמר, הפיץ איזה מייל, שבפרקי דרבי אליעזר כתוב, שני דברים יעשו בני ישמעאל לעתיד לבוא לעם ישראל, והם יתפלגו לשניים. בדיוק החמאס והפתח התפלגו, אז שני אחים. ואז יש פרקי דרבי אליעזר פרק למד, יש שם דברים נפלאים מה הם יעשו. בני ישמעאל, מה הם יעשו? שהוא אומר למשל, יקמל הנייר והקולמוס, באותו דור. מה זה יקמל הנייר והקולמוס? אין יותר ניירת, לאט לאט הניירת נגמרת והכל נמצא בדיגיטלי. יש הרבה דברים שנאמרים שם. וכן זה הדרך, שם זה מתחיל מהלך שלם. מה עשה אברהם אבינו כשהוא נפרד מישמעאל?
זה נראה שהוא שלח אותו עם חמת מים וזה ושלא. הוא הלך אחריו לבדוק, והלך, ואמר לו להחליף את אשתו, ורבי אליעזר הוא ברוק, רבי אליעזר נתן לזה ברוק, זה נקרא נבואות, קוראים לזה נבואות, פרק כתר רבי אליעזר, זה נבואות של רבי אליעזר, הוא מנבא לעתיד לבוא. אז הוא אומר, בני ישמעאל יעמדו עלינו בסוף הימים. הדברים האלה נמצאים. עכשיו, כשגימטריה באה סתם, אז אתה... אני למה זה לא בכלל, אבל כשהיא באה על פשט, למדת איזה סוגיה שבועיים. ופתאום זה גם גימטריה, אתה אומר, עכשיו זה יפה. נגיד, אתה למד, אתה מבין שכל הציינות זה משיח מיוסף. פשוט, העסק. אחרי שאתה רוצה, רגע, אז זה גם גימטריה? אז תגיד. זה משהו, אני אומר לך. זה משהו עם כל ה... מה שאתה, הדף שהבאת שם, בית מדרש שהקים הדרה, וכל זה, שבקף לעומר, עוד פעם. זה הכל, זה הכל, מורה ורבותה, זה הכל מי שישקיע. מי שיקח את זה ברצינות, אז התורה תיקח אותו ברצינות. אם הוא לוקח את זה כאילו בקלילות, אז גם התורה לוקח אותו בקלילות, אז עד לכאן תגיע ולא תמצא בזה כלום, ואחרים יתלהבו מזה. מי שיעמול על זה, אז הוא יגלה אוצרות. אתה מבין? אתה יודע, ואמרת, השנה או השנה הבאה, רב זמיר אמר בנושא של אובמה, שהוא יהיה מקור ה... כן, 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 כן. למעשה נשאר לו עוד שנה או שנה וחצי. כן, כן, כן. המציאות שלו זה מציאות שכבר הוא מצטער, אמרו, החוקרים שלו, האמריקאים, אמרו שהוא אומר, הטעות הגדולה שנעשתה במאה השנים האחרונות זה הקמת מדינת ישראל. הוא חושב שזה הטעות ולא היה צריך לאשר את זה. ולכן כנשיא הוא רוצה להיות מהפכן ולשנות גישה או משהו כזה, לא יודע בדיוק. וגם כשהוא השתחווה לפני מלך סעודיה, אז הוא השתחווה עם המון המון יראת כבוד. המון, הוא לא רצה לקום מהרצפה. השתחווה ברמה, לא ברמה של עשה לו כבוד, אלא ברמה של עובד אותו. נכון, חצי גוף. כן, הוא עובר עליו תהליך. עובר עליו תהליך. אני מולבל, רק צריך שאופי שלך. לא, אנחנו זקוקים, אנחנו זקוקים. עם ישראל, הוא יקבע. או שאנחנו צריכים שזו, הוא יקבע את הטון. תדע לך, עם ישראל יקבע, אנחנו נקבע את הטון. אנחנו נקבע את הטון. אנחנו נקבע את הטון. מצולם, הכל. וזה ממש, הגוג הזה מסתדר עם המון חוגג. המון החגיגות זה בסוכות. כל הגוג, לחגוג, לחגוג, לחגוג בגוג. עכשיו יצא לי, לחגוג זה בסוכות, החגיגות. אולי מתחילות מפסח, אבל הן נגמרות בסוכות. עכשיו אני אומר, אם אדם שומע את זה והולך הביתה, זה לא טוב. הוא צריך לשמוע את זה ולרצות להזיז דברים. ומפורש צריך. צריך ולהשתדל על זה, ואני אומר, אני רואה את זה. אז הרב ירום הברש, שהוא באמת, הוא... אנשים מתעוררים לזה. מתעוררים לזה. אז הפסוק הזה הוא נפלא, תפתחו בו. 1,750 אלפים לעמודים, וזה וו. והיו בני יהודה לפקודיהם, 670,500, אז הוא אומר, שכחתי, יש לו המון מצגות שם, 670,000, 76,000, 76, 76. כן, כן, 76 זה עין וו, עין וו, בדניאל כתוב, ואתה דניאל סתום הדברים עד עת קץ. עד עת קץ, אז גם המילה עצמה כפשט, תשועה, זה המילה היחידה שהיא תשועה. אין תשועה בשום שנה. תשועה, כותבים עם קובוץ. לא צריך וב אחרי הקשים. תשועה, התשועה. יום התשועה, זה היום הזה. אז הוא מוכיח שם, אולי זה דלת אלפים. תפשין עין, היי, אז זה לא, זה לא היה, זה לא היה, לא קרו דברים. ובתפשין עין ובב זה תשעו, תבשעו אתם. תשועה, ועכשיו תבשעו. אני אמרתי את זה גם בשנת תשע כבר התחיל. כל השנים של תשע זה תשועה. תשעה, איזה תשע עכשיו? תשע, א', תשע. זה תשע, זה תשועה. עכשיו פשט אני מדבר, לא גימטריה, פשט. כל הדברים הללו הם עולים מהשטח. אנשים מדברים עליהם, אז אני צריך להיות ער להם. להיות ער להם, להיות ער להם. אל תדאג, תמיד יהיה מי שרדום להם. כדי שהמשיך יבוא בהפתעה, תמיד יהיה מי שרדום להם. אני רק אראה לבן שלי, אני רוצה, אני אתחילה. קהתי? כן?